אני משה, מר יונאב, יונאב, אורחים, מורים, הורים ותלמידים יקרים. התכנסנו היום לפתיחתה החגיגית של ספריית בית הספר אלון. לפעמים הספרים הם המורים אבל היום הפיתויים שעומדים לנוער הם לא הולכים לספר, ולדאבוני אני חווה בבתי הספר שפה עברית דלה, ואם הם ילכו לתוך הספר הרבה טוב יקרה, ואנחנו צריכים לתת את האפשרות, את התנאים. אז אנחנו נשב איתך על בתי ספר חדשים ואחרים שאנחנו נרצה ליצור את האווירה היפה הזאת שהילדים יבוא אליה. אני מעניק לך דרך קרן חיפה עוד 5,000 שקל לקנות ספרים. תבואו פה לספרייה לקחת ספרים? כן. אתם מפתחים? כן.